מה? שלום. שלום לך. קרייסט. אתה זוכר אותי? כן, אתה... שכחתי איך קוראים לך. אני סם, גאון. נכון, אוי, לגמרי לא רציתי להציג לך. סבבה לך. יודע מה? פאוורד! שוט! לא פגעת. זה נעשה גרוע. מה? רגע. השתנה לך על כוח או משהו? כן, אני התאמנתי עם הכוח שלי. ואז הצלחתי למצוא לו מחליף. ועכשיו יש לי משהו יותר חזק בהרבה. היה! זה אפשרי. הכוח שלי זה פיצוצים. וואו. פיצוצים. בזמן שאתה התאמנת על כוח חדש, אני כבר למדתי לשלוט בזה. אוי לי. עדיין לא למדתי לשלוט על הכוח האמיתי שלי. אני אפילו לא יכול להתקרב. מה? זה מציק. אתה עדיין לא מבין שיש בינינו הבדלי כוחות כך גדולים. איפה אתה? הנה אתה. אני עדיין לא משתמש בכל הכוח שלי, אתה יודע? אני חושבת שאני יכולה להשתמש רק על בן אדם שבאמת מכבד. אני לא עושה שמכבד, זה שאני משתמש בה כראוי. ערב שלי שקר. ואני שונא אותך ואני הולך להשמיד את העולם. זה הסיבה שאני כאן. להשמיד אותך ואת העולם הגרוע שאתה חי בו. פתאום פעם! זה כיף לשחוק עליך. שלוש. איפה אני? ממש. הנה אתה. וואו. לא יכול עליי. צריך להבין. עכשיו שאני יודע לפלוט בזה כבר. אין לך שום סיכוי. אמנם אתה פיצחת כבר כוח חדש. אבל אני עדיין נשאר יותר חזק ממך. זה שאתה למדת איך לשלוט בכוח שלך לא אומר שום דבר. זה אומר הרבה. איך זה אפשרי? אבל זה בסרט. הוא העברה מהסנסי הדגול של ההורים שלנו. הכי חזק בעולם. אל אבא שלי, שהוא היה פי מאה יותר חזק ממך, ועכשיו אליי. אני יודע לפלוט בהיטב. אתה עדיין אבל איך להביס... אתה יכול להרוס עולמות, אבל אתה לא יכול עוד להרוג בן אדם אחד. זה הכי חזקה בהיסטוריה של העולם. חרב אדם. אני שואבת בבית אדם. למה? צריך בן אדם. צריך... קיאט! נצליח קיאט! מה קרה פה? אישה! וואי, זה טוב. נע! שלום. זרקתי את החרב שלי. מסתבר שבאמת צריך בן אדם עם לב בשביל לשלוט בה. אז מה יש לך עכשיו? קרח? אש? מה? אכלס. אין פרח, אבל אש לא נראה לי. בוא נראה מי מנצח. פיצוצים או קרח?
מה? היי. אתה הרבה יותר חזק מפיצוצים. הם צריכים משתדרג ומתחזק ומשתדרג. ואני פשוט משתדרג. רגע. אני גם משתדרג וגם מתחזק. אתה מתחלש, אתה נחלש. הכוח הקודם שלך היה פי 100 הרבה יותר חזק. תנסה לו גם... אני יותר חזק ממך, כפי שאתה רואה. כל כך קר כאן. אף פעם... ממוקד. מה? מצידי לסבול את כל הקור כאן. והשאר העולם שלך יהרסו. מה? אוי, כל כך קר כאן. בואי נא. אני אפילו לא יודע לשלוט בכל הכוח שלי. לא סיימתי! נשת סיים מהר. תפסתי אותך. לא רק אתה תפסת לי. זה כל כך קשה להשתמש בכוח הזה. עדיין חי? אני חלש. איפה אתה? לא! אני חלש בהיסטוריה נראה לי. לא בטוח היה כוח יותר חזק משלי. אבא שלך היה חלש. לא, אבא שלי היה יותר חזק משלך. אין סיכוי. איך אבא שלך היה אמור להיות יותר חזק משלי? אתה אומר שהכוח שלך יותר חזק משלי? איפה אתה? אימא'לה! מה אתה הולך לעשות? לא... מה? כל כך קר לי. אתה חושב שלך קר? אתה רואה מה אתה עושה? אתה מקפיא אותי. אתה חושב שלך קר? אני קופץ, כל פעם שאני מקפיא אותך, אני גם מקפיא את עצמי. ואתה בכלל מקפיא אותי. עדיין חי? כן, אני לא אפסל בכל כך קלות. קח את זה. איך הרמת את ההצעה הזאת? זה פח ששוקר 50,000 טון. אאו. וואלה. אתה אפילו לא מצליח לגעת בי. האם אתה? אתה מעצבן. אני? זה כל כך קר לי. מה אתה בכלל רוצה? לא שאני אהיה איתך. כן, זה מה שאני רוצה. לא. אתה לא רוצה? למה? לא. איך הגעת לשם? אל תשאל, יש לי את הצרכים הקרות שלי. מה? איפה אתה?
קרח. עוד קרח. די! עוד פעם אחת, קרח. עוד קרח. אתה לא יכול עוד לקחת פעם אותי! אחת. אני יודע. טכנית הפיצוצים שאני יש בהם אש, זה אומר שזה טכנית כך נגד אש. טכנית. אבל טכנית זה לא מספיק. מה? אתה יודע כמה קר? בואי נא. אתה יכול לגעת בי. טוב, אולי. טוב, אתה עדיין חפופיים. עוד פעם. אתה לא יכול. כוח זה מה ששולט בעולם. לא, אתה לא. מה? יש לי מהלך מיוחד כזה. הקפאת זמן. הלך לזוז. זה עוצר את הזמן בראש שלך. מה? מה זה? מה זה? בכוח שהפיצוצים שלי מגיעים. זה 100% פיצוצים. עכשיו זה הסוף. תגיד ביי ביי. לא, לא. זה מה שמגיע לך. כל זה היה דמיון? חלום? אני שמח שלא. אני שמח שזה לא. אני מרגיש כאילו... כן, זה באמת שימר אותי. זה הצליח. מה שאבא שלי אמר זה לא היה טעות אחרי הכל. לישון. זה אפשרי בכלל. זה כיף. ואז לכוח הרבה יותר חזק. ולא אין אפילו את הקבום הזה. מה קרה כאן? ברצינות? יש לך את כוח הבומבום הזה? חשבתי שהכל היה חלום. איך אתה ידעת את זה? אוי, איך אתה יודע אין לי את לשלוט כוח בקרח? לספירת הזאת. סיפור ארוך. מסתבר שהחרב הזאת, הגרועה שהייתה לי, חייבת בן אדם עם לב כדי להשתמש בה. אז זה למה כל פעם שהשתמשת בחרב אז קרה לך איזה משהו? כן. קח את זה! אבל עכשיו אני חושבת להיות איזה משהו מיוחד עם הכוח הזה, כי כשאני עשיתי את המדיטציה אני גיליתי שאני יכול עצירת קרח! אתה לא יכול לזוז. איפה אני?
חשוב. יא. צד השמאל חזקה מדי. לא אכפת לי אם תגיד שאני חלש. נגיד... אמרתי שאתה חלש? כן. אמרת שאתה חזק יותר ממני. אני יודע שאני חזק יותר ממך, אתה לא צריך להגיד אבל תודה. אני חושב שאתה חלש. אני לא חושב אבל, אני יודע שאתה חלש. אוי, מעצבן. חטא. זה גם קרה לי בחלום. רגע, אתה יודע כל מהלך שאני הולך לעשות? כן, וגם יש לו מהלכים מיוחדים, מתאים למדי. זה מעצבן אותי. המהלך המיוחד שלך כל כך חזק. איך אתה? אני אפילו לא בדקתי את זה, איך אתה יודע את זה? המדיטציה שלי. עכשיו אני יודע את כל הכוחות שלך. ואני גם יודע שאני יכול לעצור אותך לזמן מוקצב, אבל אני יכול. קצת כמו עם החרב, לא חושב ששלטתי לך בדם? קטנצ'יק. אל תקרא לי קטנצ'יק אף פעם! לא, אתה לא חושב שהאמת היא נכונה? אני מתאהב אנשים כמוך שחושבים שהם חזקים. תקרא לי קטנצ'יק! די לרצות אותי בקבוצה שלך. אתה יודע למה כל זה קורה? אתה יודע למה אני הורס הרבה ערים? אתה יודע למה אני הורג הרבה אנשים? אתה רוצה שאני אכנס לקבוצה הגרועה שלך. כל זה באשמתך. אתה חייב להבין. אני רק רציתי שנהיה חברים. ומה אתה רוצה שנעשה? אתה רוצה שנהיה אויבים? לא. אתה מכריח אותי. אתה מכריח אותי להיות משהו שלא בא לי. לוחם גרוע. עדיף לא להיות נבל, זה הרבה יותר טוב. איך אני? עוד פעם. אני עדיין לא סיימתי! יש לך רב נחמדה. זה אומר שאני חלש. זה המהלך המיוחד הזה שלו. אסור לי לתת לו לבד בי. 100% פיצוצים! ראיתי את זה בה. זה המהלך, כל הכוח הזה, גרוע הזה שלך. מה? לא תוכל לגעת בי. מי אמר? אף אחד? אני פשוט יודע. הנה המהלך, הנה מהלך פיצוץ גבוה. אוי ובוי! הלך מגן דוד. יאו, שתרוד את זה. תבירי, התחמקות. זה הסוף שלך! לעולם לא. אתה צריך להבין כמה אתה חלש. אתה יודע משהו? אני מאוד מעריך אותך שאתה עזרת לי לגלות שבעצם להיות נבל זה כיף, וזה טוב. אני לא שמח על זה בכלל. אני כן. עכשיו אני צריך להרוג אותך כדי שתפסיק להיות ככה ושתפסיק לנסות להרוג אנשים. אני עושה את זה רק בגללך, אתה צריך להבין, אתה אשם. אתה אשם בכל. אתה צריך למות! הוא לא ייתן לך לפגוע. אתה עושה את זה. איך אתה תזכור התחלה? מהר? אני לא זז מהר, אני פשוט יודע את המהלך הבא שלך. מה?
זה היום שלי. לא, זה לא אתה! זה דם שאני מתאמן עליו! לא! זה הגיוני לשים שם בובה. לא! עכשיו ירס לי הדם, לא! מה? איפה אתה? גרמת לי לאבד את הבובה, את האדם שלי. מה אתה משתמש בבובת אימונים? כן, במה אתה משתמש? אני משתמש בסדר שלי. אני משמיד אותו כל יום. אני צריך לבנות אותו מחדש, אבל לא מדברים על זה. זה הסוף! הגיע הזמן. מה זה? נסת בקצת האנרגיה הזאתי. מה זה האנרגיה הזאתי? למה אני לא יכול לעשות כלום? אני לא יכול. לא יכול... מה עובר עליי? אני חייב להרבה! מה? סטופ! חצה! לא, זה לא יכול להיות. מה זה? לי כזה קרוע. סטופ! לגרוף הגיהנום! כל הכוח שלי סמוך עליו. עכשיו איך אתה מצפה להביס לי? איך אתה מצפה? אני מתחיל לעשות משהו. מה? האש שבתוכי סוף סוף התעוררה. לא שוב. אני הולך להרוג אותך כמה שיותר מהר. אגרוף גיהנום! מה? מוות קר וכואב. מוות. בבקשה. לא. בבקשה. לא. משהו. לא. אילי. סם. בבקשה. תזכור, זה אני, ג'ק. לסיים אותו. כבר עכשיו! תצא! מי חבר שלי! עכשיו! בסדר? לא! Sit down. איפה אתה? סם? אני חי. אוי ג'ק, לא הצלחת. יש לי שאלה, מה השם האמיתי שלך? אני יודע שאתה לא סם. איך אני לא סם? מה אתה באמת? תגיד את האמת, מה אתה באמת? אתה לא רוצה לדעת. אני סם. אני יודע שאתה לא. לא, ג'ק, תברח, הוא יערוק. לא! תמות, תתפוצץ, תיהרג. אני לא יכול עם זה! זה הקרב שלנו! זוז לנו מהדרך, סם! זה הקרב שלנו! אני סם, אני לא יודע. מה אתה חושב שאני לא אהיה?
זוז לנו מהדרך. זה אל תפריע לי כרגע. לא. אני אסיים, אבל אני אסיים. אתה אמור אותי. ההורים שלהם ידעו שאני הכי חזק מהם. תציל אותי, תציל אותי. אתה רוצה לדעת משהו? אתה רוצה לדעת מי אני באמת? מי? הרבה אנשים קוראים לי מוות. אני פשוט אני משתלט. אני הורס. אני סם. אני החבר הגרוע שלך. לא מזיז לך מה? אני השונא שלך. אני משתנא אותך תמיד. אף פעם לא אהב. ואני סם. ואני קורא לעצמי המוות שלך. וכל הקולות שאני עושה, אתה באמת מאמין לזה שזה אמיתי? זה סתם משחק. אתה צריך להבין את זה מלכתחילה. אתה גרוע. בבקשה, צילו! אתה לא תשרוד. אף אחד לא יכול לשרוד כזה התקפה חזקה. מסלים ממך רצח. אני הולך להרוג אותך! מי אתה? אתה לא אותו בן אדם. תגיד לי, מי אתה? שאני ואבא שלי אמרנו. אני נכנסתי לכוח שהיה לאבא שלי גם. מי אתה? אתה בן אדם אחר. לא. אין סיכוי שזה מאימונים כל זה. קח את זה! מה? למה אני תוקף את עצמי? כן. את זה! קח את זה! תעזוב את חבר שלי! אני לא מבין. למה אתה חושב שאני חב? למה אתה חושב שהשתלטתי על מישהו? אי אפשר יותר להשתלט על אנשים בעולם הזה. אם שכחת, אחד לא השתלט עליי. זה... אני... לא... walk, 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 walk. מי אתה? walk, walk. אז אני חושב שהתגליתי. באמת חשבת שאתה נלחם נגד החבר המביך הזה שלך. סם. אני בעצם באמת מי שקוראים לו מוות. איזה הייתה רגישה טובה כל כך. אתה לא באמת חושב שיש לך סיכוי. אני מלך המוות, אין לך סיכוי. פורדה! זו הייתה מתיחה טובה. למה אתה לא צוחק? השתלטתי על חבר שלך, זו אולי המתיחה הכי טובה שהייתה לי. איזה מין מתיחה זאת? זו המתיחה הכי טובה בעולם.
זה כולה מתיחה. מה הבעיה? שזה היה את זה. יש כאלה כאן חבר שלך, זה מתיחה טובה מאוד. זה לא משהו, אסור לך להתפתח זה איתי. לא אמור להיות מתיחה. איך זה לא מתיחה? זה עבד עליך. היית חייב לראות את הפרצוף שלך. גם לך יש הרפתקאות, מיסטר ג'ק. מי אתה? אני? יצא! קוראים לי ווק. קוראים לי ווק. אני ווק. מי שבאמת הרג את פריזה הזה. פאני. מכיר מישהו בשם פריזה? לא. אבא שלי סיפר לי שזה שד. כן, אז אני באמת שהרגתי אותו. אתה יודע, באמת חשבת שההורים שלך הרגו אותו. אבא שלך הרג אותך, באמת. אוי, זה הורג. אני אספר לך את הסיפור האמיתי. איכשהו, פריזה הזה הגיע ליקום הזה, שעכשיו אתה נמצא בו. רגע, כן? אבא שלי סיפר לי... לא. חבר לא, אילי סיפר לי שהיה שבר ביקומים ושתי יקומים השתלבו ביחד. כן. אז מהשבר הזה אני נוצרתי. לא. זה אתה כל כך אני חזק. הרגתי אותו. כי אני שילוב של כולם. אני ווק. אני כולה בן 9. אבל... זה כיף לפתוח, ואתה חייב להודות. איך אתה כל כך חזק? תגיד לי. אני לא הכי חזק. מה? מה זה הכוח? אוי. מה זה? אני לא באמת השתלטתי על החבר שלך. הוא חי, אל תדאג. לא אכפת לי גם אם אני תוקף עכשיו את עצמי. הנה, אתה רוצה שאני אתן לך לדבר משך מזמן עם החבר שלך? כן, אני אשמח. היי, לאב. אני יודע שזה לא אתה סם. כי לא קוראים לי להב. אוי, לא! לא הצלחתי! לא הצלחתי לעבוד עליו. יא! לא. אני עכשיו באמת אתן לך את סם. היי. זה לא אתה. היי ג'ק. ג'ק? ג'ק? עכשיו זה סם. אני חי. אתה לא מבין מה יש שם. שם. הרבה אופל. כל סוף. זה הסוף. למה אתה לא צוחק? זה הדבר הכי מצחיק שאי פעם קרה. עכשיו. מה קרה לך? תתקרב ותגלה. זה כיף, הפתעות, אני אוהב הפתעות! אדום, רציני? כחול. יוצר סגול! מה? זה היה הסגול הכי גרוע שאי פעם ראיתי. מוינה! אתה יודע שאני יותר בטיפוס של סגול כהה כזה? אבל אני שמח שאתה עשית משהו סגול. זה מאוד מאוד מגניב. זה המערכת הכי חזק שלי בעולם. Domain expansion. Infinite back shots. מה הולך כאן?
וואו! מה זה האזור הזה? וואו! כן! זה מדהים! אתה יכול להגיד לי מה הולך כאן? זה הדבר הכי מגניב שיש. אוקיי, אתה אוהב את הראש שלך? מה? שאלתי, אתה אוהב את הראש שלך? כאילו אני יכול להוציא אותו והוא יישאר בחיים, אבל... אוקיי, כן, אז בוא נאהב אותו. בוא נבדוק את זה באמת. לא קרה לי כלום באמת. כאילו, וואו, איזה גרוע זה היה. מה? באמת חשבת שאתה יכול עליי? כן. שאמרתי לך, אני יותר טיפוס של סגול כהה. מה? זה גיבור כושל. מה? אני הרגתי אנשים רק בשביל המתיחה הזאת, רגע עכשיו אני קולט. השתלטתי על מישהו בשביל מתיחה, זה המתיחה הכי טובה. הרסתי ערים שלמות רק בשביל זה. מה אתה רוצה? מה הולך? מה עובר עליך? אתה לא... זה לא מצחיק אותך? זה לא מצחיק אותך? אני הולך לסיים אותך אחת ולתמיד. אני אביא לך את סם הזה, אוקיי? זה שקר גס. אפשר רק להתחמם לפני שנלחם? זה לא סם. תן לי דקה להתחמם. האופל ייקח אותנו. אפשר רק להתחמם לפני שאנחנו נלחמים? אל תתקיף אותי. אני לא אשרוד אם תהרוג אותו. בוא נראה אם זה אמיתי. אתה לא רוצה שנבדוק? לא ג'ק, די ג'ק. אני הוצאתי את הראש וזה לא הזיז לו. אז איך לך זה מכאיב? מקסימום. אני קורא לטכניקה הזאתי כחול. לאן נעלמת? מה? אני יכול לעשות מה שבא לי. לא. אתה יודע פה עכשיו יתאים מאוד להביך? אתה יודע מה? מה? אתה לא יודע, מה זה הכוח הזה? בואי דה! אני באמת חושב שאתה יכול עליי עם כוח כזה גרוע. אתה צריך ללמוד לשלוט בפעמים. נראה שאחרי האפגרייד שקיבלתי, אז קיבלתי גרסה חלשה יותר של הכוח הזה. זאת אומרת. אז לא רוצה לדעת מה רציתי לומר? מה? אתה רוצה לדעת מה מאוד יתאים לקטע הזה? מה? כדורי? הלכת הכי טעים בעולם, ever. יש לך יותר מדי אנרגיה. עזוב את האנרגיה הזאת, אתה לא בנוי אליהם. אותי זה לא מצחיק. מחליף את האנרגיה הזאת. אני ארץ להרוג לך באמת, אם אתה לא תעבור לאנרגיה אחרת. תשנה את האנרגיה שלך. תשנה את האנרגיה שלך. תשנה את האנרגיה שלך. תשנה אותה. תשנה את האנרגיה שלך. מיליון
אגרופים! זה הסוף! סובל. לא מבין. אני הולך לבסיס שלי. תראה מחר. אתה לא! אני הולך. בואנה! אני הולך להיעלם. הולך מה? להיעלם. לא אתה! שתשכב כאן על ה... רגע, מה? והוא לא בחדר. רגע, אני לחוד פה. מה? אני לא יכול לצאת מפה.